ברוקלין. ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם או בכל מילי דמיטב אמן ואמן. ברוקלין, קודם כל ראשית ככה, כהכרת הטוב, להגיד תודה רבה לכל מי שידו בהגעה שלי הזו לארצות הברית הפעם. אני מודה לכם מקרב לב לגבריאלה, לבעלה, למשפחה שלה, לג'וני, ליוסי, לכל מי שהיה לו חלק בלסגור את המקום, בלסגור את הערב הזה, בלהיות חלק מההגעה שלי כאן, חלק מהצילום, מהעריכה, כל ההוצאות שיש כאן, אני מהלב שלי רוצה להגיד תודה רבה. אני לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אנשים בדור שלנו משקיעים בהרבה דברים. אבל אנחנו רואים משהו שהוא לא כל יום רואים אותו. אני בדרך לכאן, שביררתי איפה השיעור, אז אמרו לי, עזרא צינגוג. ואז הם הסבירו לי מי זה עזרא צינגוג. זה בן אדם שבונה בניין, ובתוך הבניין שלו בונה סינגוג. זה בן אדם שעושה הכל למען שיהיה תורה יותר בישראל. זה אדם שיש לו נתינה ולב, וזה מה שהקדוש ברוך הוא הכי אוהב. אז אני רוצה במקום הזה, במקום המקודש הזה, במקום היקר הזה, אני רוצה להעביר שיעור תורה שהוא מאוד מאוד חשוב לי, מאוד מאוד יקר לי, הוא מאוד יקר לאלה שמחכים לשיעור הזה בבית. זה השיעור השני שלי מאז שיצאתי מהארץ בשפה העברית, זה שיעור שני שלי מאז פרוץ המלחמה, מאותה שבת הקדושה, לצערי הארורה, 7 באוקטובר, שתיזכר לעולמי עולם. ואני רוצה להגיד לכם משהו. יושב פה ילד, בחור מתוק, ילד, גבר, הבן של ליאור מחלוף, שהמתוק הזה, אבא שלו ואני כמו אחים. ויושבים פה אנשים שאני מכיר אותם מילדות, שיש לי תמונה איתם מפורים עם תחפושת כמו ג'וני. יושבים פה אנשים שהכרתי אותם עם המשך החיים שלי, בדרך, על הדרך כמו שאומרים. יושבים פה אנשים שאני מכיר אותם 5 דקות. אני רוצה להגיד לכם משהו. לפעמים אני אומר בשיעורים שלי דברים שנשמעים לאנשים לא כל כך נחמד, לא כל כך נעים. מי שמכיר את הלב שלי, אני בחיים שלי לא מנסה לפגוע. אף פעם לא מנסה לעשות למישהו רע. אבל בפרשה של השבוע, פרשת נוח, אנחנו רואים בן אדם שצעק הרבה הרבה שנים. קראו לו פנאט, קראו לו קיצוני, אמרו לו מוציא דיבה על הארץ, אמרו לו פותח פה לשטן, מפחיד, מכניס לפחדים. אומרת הגמרא, אומרת התורה, תראו פירוש, עכשיו היינו פה, התארחנו אצל איזה משפחה פה, משפחת לניאדו, תראו פירוש שנתן בן עוזיאל, תראו אונקולוס, תראו פירושים, אור החיים, תראו פירושים. נוח לא היה אדם שמפחיד אנשים. נוח לא היה אחד שרוצה להכניס לחרדות ופחדים. נוח לא עשה משהו כדי להציק למישהו. נוח בסך הכל רצה שיהיה נוח לכולנו. נוח לא רצה שנטבע בים. נוח לא רצה שמישהו יום אחד, זה יהיה היום האחרון שלו בתוך הים. נוח רצה להציל. ועל זה אומרת התורה, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. נוח בסך הכל היה הולך בדרך השם. מה השם כותב ורוצה, הוא עושה. מה השם אמר לא, זה לא. מה השם אמר כן, זה כן. והנה אני אומר לכם פה קבל עם ועדה, ניו יורק, העם היקר שלי, עם ישראל. לא מעניין אותי פוליטיקה, השם ידי. לא מעניין אותי. אבל אם אחרי הפעם הזו, שכבר כל המדינה ראתה, כל אומות העולם ראו, נשים שנשחטו, נשים שנאנסו, גופות של תינוקות שנשרפו. אחרי שכולם ראו והבינו שזה לא אנושי, האנשים האלה, אם אחרי הפעם הזאת, יהיה איזשהו ערבי בעזה, שיעשה וי עם שתי אצבעות, אפילו שזה יהיה האחרונות שלו, זה הפסד וכישלון של הממשלה והמדינה שלנו. אחרי המלחמה הזאת אסור שיהיה בעזה אחד שיעשה אפילו כל הגוף שלו, אין גוף, יש לו יד אחת
ושתי אצבעות. ואם הוא יעשה תמונה כזאת אחרי המלחמה הזאת, אנחנו הפסדנו. כי אם ישראל תפסיד שם ותעצור שם, תזכרו את זה, אמריקה. כולכם תסבלו כאן. תזכרו מה אני אמרתי. אם ישראל סטאפ עושה עצור עכשיו, זאת אומרת שאפשר לפגוע בנו ואנחנו אחרי שבוע מפסיקים. אפשר לטבוח בנו ואנחנו אחרי שבועיים מבטרים. הפעם זה הזמן שלנו להילחם על העם שלנו, על הזהות שלנו, על היהדות שלנו, על המדינה, על הארץ, על התורה שלנו. כי הם הפעם לא עשו את זה ביום רגיל, הם עשו את זה ביום שמחת תורה. הם פגעו בנו ביום הכי מקודש שלנו. הניצחון שלנו זה מה שהיום רואים במדינה. אתם יודעים מה רואים במדינה שלנו היום? מה זה אהבת ישראל? משהו שאנחנו איבדנו ושכחנו. אבל תכף נלמד איך הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו שאנחנו שוכחים. היום אתם רואים חרדים מאכילים חיילים. היום אתם רואים דתיים אוהבים חילונים. היום אתם רואים חילונים סבלניים עם דתיים. היום אתם רואים שמאל וימין מתחבקים. היום אתם רואים, ולצערי רק אחרי מקרה כזה אתם רואים. ושוב אני אומר, לצערי רק אחרי מקרה כזה. איך כולם עוזרים אחד לשני? איך כולם תורמים אחד לשני? איך כולם מרחמים אחד על השני? אני ממש רוצה שהשיעור הזה ייגע בלב של כולם. ושאני אומר לאנשים, התורה זה לא צחוק. התורה זה אמת. אז היום אנחנו במלחמה, ביום העשירי, במלחמה בארץ ישראל. וביום הזה, תראו מה כתוב בפרשה שלנו. כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. לפני פרשה אחת הקדוש ברוך הוא בורא את העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ברא עולם יפה. עולם ביוטיפול. אמייזינג. אבא איזה גדול אתה. אבא איזה ענק אתה. איזה דברים אתה. אף יצירה של אף יד לא יכולה לעשות דבר כזה. אבל הקדוש ברוך הוא ברא עולם בשביל שנהיה בני אדם טובים. שנהיה ישרים, הגונים, נאמנים. לא עוברת פרשה אחת ואנחנו שומעים על דברים מזעזעים. ושהקדוש ברוך הוא רואה איך אנחנו השחטנו את הארץ, תראו מה כתוב בפרשת נוח. תראו מה כתוב. ותשחט הארץ לפני האלוהים ותמלא הארץ חמס. תראו מה כתוב. שהארץ יש בה הרבה שחיתות. יש בה הרבה מושחתים. יש בה הרבה אנשים לא ישרים. יש הרבה אנשים שעושים רע אחד לשני. יש הרבה אנשים שלא עושים מתוק אחד לשני. יש הרבה אנשים שמפריעים אחד לשני. יש הרבה אנשים שלא משקיעים, כמו עזרד והרבה אנשים אחרים, באנשים טובים, לעשות טוב לאחרים, אלא משקיעים בעצמם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם נתתי לך בשביל שתשקיע בעצמך, אם נתתי לך בשביל שתעלה רק את עצמך, אם נתתי לך שתדאג רק לעצמך ותדרך על אחרים, אני לא רוצה אותך יותר. אתה משחית את הארץ שלי. ואם אתה משחית את הארץ שלי, כתוב בפרשת נוח, ותמלא הארץ חמאס. בארץ תראה חמאס. יש לנו בארץ חמאס. קהל קדוש, זה היה ככה איזה פתיח שלי שרציתי להעביר בשיעור הזה. אני לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, יש הרבה אנשים שיש להם הרבה שאלות, וזה בסדר, מותר לשאול. מותר לשאול. אבל ג'וני, אני רוצה להגיד לך משהו. לפחות 25 איש שנהרגו מיום שבת האחרון, אני מכיר אישית. אני אומר לך, אם הייתי עכשיו בארץ, הייתי עובר מסוכת אבלים לסוכת אבלים לסוכת אבלים לסוכת אבלים, ואני מדבר איתך על מי שאני מכיר. איפה עוד כאלה שהיו מזמינים אותנו והזמינו ואני לא מכיר? ומי שמכיר את הנפש שלי, את הלב שלי, אני מאוד חלש בזה. אני לא הייתי עומד בזה. לראות הורים בוכים על ילד, קשה לי. ואני אומר לכם, זה
ליאור אסולין, שהייתי בהזכרה של אבא שלו לפני שנתיים. אלי המתוק היה אצלי לפני שיעור, לפני חודש ברחובות בשיעור. אחותו התקשרה אליו, יורים עליי, יורים עליי, יורים עליי. יצא מהבית עם כפכפים, בלי שום נשק, בלי שום כלול, להוציא את אחותו משם, נכנס. אתמול הייתה הלוויה שלו. סיפורי זוועות של שואה. אנשים שאני מכיר שהיו בשיעורים שלי. חיילים שבאו לשיעורים שלי. אני רוצה להגיד לכם, אני כואב את הימים האלה מאוד מאוד. כואב לי מאוד. ואני רוצה להגיד לכם משהו יותר כואב מה שכואב לי. לצערי זה כואב יהיה לשמוע את זה, זה קשה להגיד את זה, שקלתי אם להגיד את זה, אבל מי שמכיר אותי, אני לא בא למחור סיפורי סבתא, אני לא בא להצחיק. להצחיק אני מדי פעם עושה את זה, זה כיף. אני באתי לפה לצ'אנס, להזדמנות אחת אולי שנתעורר. ואני רוצה להגיד לכם משהו קשה. אני אומר לכם משהו קשה. היום אתם רואים בארץ שלנו אהבה אחד לשני שלא הייתה הרבה הרבה שנים. אתם רואים אחווה שלא הייתה שנים. אתם רואים אחדות ששכחנו בכלל מהי. אתם רואים נתינה שלא חלמנו שעוד יש אותה. בחורים שלי מהשיעורים בגבולות עושים מנגלים לחיילים. הביאו בשר, טונות של בשר, עושים להם כל היום בשרים. אנשים לקחו יוזמה, הביאו רכבים עם גנרטורים, להטעין טלפונים לחיילים, שיכנסו לשדה קרב עם 100%. אתם רואים מסעדות של חברים שלי, כולל טורקיש גריל באור יהודה, רחם עם שמחה ובנה, ועוד הרבה הרבה, אני לא רוצה להזכיר, שלא יגידו, חלק הזכרתי, חלק לא. סגרו את המסעדה, אבל מתוך המסעדה הם פתוחים, מוציאים אוכל לחיילים. אנחנו רואים היום אהבה, נתינה, חסד, תורה. תורה. מעל 100,000 ציציות נקנו ונתפרו לחיילים. אתם יודעים מה זה? כמויות של בשר, של אוכל, של מזון, של ממתקים. של בגדים, של גרביים, של מה לא. ואני אומר את זה ואני אומר לכם בכאב גדול. ואני אומר את זה בכאב ענק. כי אף אחד לא יגיד שזה שווה. כי שזה נוגע אליך ואתה איבדת, זה לא שווה כי אתה איבדת. אבל לצערי אני אומר את זה ואני אומר את זה ואני שקלתי אם להגיד את זה. ואני אומר את זה בצער, ברוקלין. אם לא היה קורה מה שקרה בשבת, לא, זה לא היה קורה מה שקורה היום בישראל. תסלחו לי שאני אומר את זה. אני אומר את זה, זה קשה, כואב לי שאני אומר את זה. שום דבר לא מצדיק את מה שהיה. אני בוכה על זה. אבל אתם ראיתם מה קורה עכשיו במדינה שלנו? אין הפגנות, אין שנאה, ואם יש אולי כמה משוגעים. אין. אין קמצנות, אין אכזריות, אין. מה יש? לתת, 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 לעשות, לתת, לרחם, לעזור. פעם, מה פעם? לפני? בשישי לאוקטובר, יום שישי. אנשים לא היו מערכים אצלהם אחרים בשבת. היום הוא יוצא מהבית שלו. הוא הולך לצד אמא שלו, בית שלו שלם 8 חדרים, הוא נותן ל5-4 משפחות, בואו תשנו פה אצלי, מקרר מלא, מה שאתם רוצים תקחו. שעם ישראל לצערי טוב לו, הוא שוכח את הרבה אנשים. שהקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע, הוא מתחיל עם השפע לעשות פשעים. שהקדוש ברוך הוא נותן לו טוב, הוא שוכח שיום אחד יש כאלה שרע להם. לפעמים אנשים, ג'וני, יש להם הכל. הם שוכחים שיש שם מישהו שאין לו כלום. לפעמים אנשים, הקדוש ברוך הוא נותן להם הכל. הוא שוכח שיש אנשים שאין להם מה לאכול לשבת. כמה פעמים עברנו בגאס סטיישן, בדלק, ראינו חייל, מרוויח $100.
לא יכול לקנות עם זה שוארמה וקולה וצ'יפס, אולי 4 פעמים בחודש. מישהו פעם הציע לו מנה בחינם? היום כל המדינה, קחו חיילים, תאכלו. אומר השם, איך הגעתם לזה? בטוב לא הגעתם לזה. נותן לכם טוב, אבל לא הבנתם שאני רוצה את זה. אתם צריכים רק כדי להבין את זה? יש לי בחור, סיפרתי את זה בניו ג'רזי שבוע שעבר. הוא לא דיבר עם אבא שלו 7 שנים. 7 שנים, הוא לא מדבר עם האחים גם. וזה אבא, איזה אבא. סיפרו לי איזה אבא. איזה אבא. 7 שנים לא אמר, שלום אבא, לא ענה לטלפון, לא מדבר עם אבא שלו. איזה בושה, איזה דור, לא לכבד הורים. לפני כמה ימים הוא התבשר שלאבא שלו נשאר 2-3 שבועות, יש לו את הסרטן טורבו. זה בשנייה עפים. אחותו מתקשרת, אומרת, הוא חזר לדבר עם אבא, הוא חזר לדבר עם האחים. היא אמרה לי, נו, תגיד לי, רבנו, מה צריך להיות רע כדי שנזכר שיש פה משהו טוב? אמרתי לה, לצערי, לצערי אני אומר את זה עוד פעם, כן. אנחנו מתאחדים רק שרע. אנחנו נזכרים רק שנגמר. אנחנו מעריכים רק שאיבדנו. בן אדם לא מעריך שיש לו. הוא מאבד אחרי זה, הוא מתחיל להעריך. הוא לא נזכר בטוב שיש לו. צריך לקרות רע שהוא יזכר שקצת צריך לעשות טוב. כמה אנחנו לפעמים, אני אומר את זה, אנחנו לא חושבים. למה צריך לרחם שיש טרגדיה? למה צריך להתאחד שיש אסון? הרי כל האסונות והטרגדיות זה כי התפרדנו והתפזרנו ונלחמנו ולא היינו מאוחדים. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה היום במדינה שלנו. אנחנו רואים את זה היום לצערי בעם שלנו. אבל שתדעו לכם, זה לא רק בכלל, זה גם בפרט. זה גם אצלך בבית, עם אשתך, עם הילדים שלך, עם האחים שלך. אם אתה לא תנסה להתאחד, הקדוש ברוך הוא יאחד ביניכם. אם לא תנסה לוותר, הקדוש ברוך הוא יגרום לך לוותר בכוח. כי לקדוש ברוך הוא יש רצון אחד בעולם. זה עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. מתי אומרים את זה? בהתחלה או בסוף? בסוף התפילה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל המטרה שלי בעולם, מתחילת העולם, מתחילת הבריאה ועד סוף הבריאה, לסיים את העולם בדבר אחד, לסיים את התפילה, מסיימים אותה בברכה אחת. עושה שלום במרומיו. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אומר השם, אני לא יכול להביא משיח בלי שלום. אני לא יכול להביא את הגואל בלי שלום. שם השם שלום, המשיח הוא שלום. אם לא יהיה שלום, אני לא יכול להביא. אז מה אני עושה? אני עושה הכל להביא שלום. יכולתי להביא לכם שלום יפה. אבל אתם, שיש לכם שלום, אתם נהיים לא יפים. שיש לכם הכל, אתם מכוערים. אתם עושים שטויות, עוקצים, משקרים, בוגדים, מרמים אחד את השני. אתם לא אוהבים שלום. אתם בשלום דורכים אחד על השני. אז אני אביא כאלה טרגדיות, כדי שאתם תעשו שלום. רבותיי, ואני אומר את זה בצער גדול, אל תחכו לטרגדיה הבאה כדי שיהיה טוב, או שנעשה טוב. תעשו טוב עכשיו. אומרת הגמרא, הווה מקדים שלום לכל אדם. מה זה? למה כתוב במשנה, הווה מקדים שלום? למה צריך להקדים שלום? למה יש עת מלחמה ויש עת לשלום. אם לא תדע את העת לעשות שלום, תבוא עת למלחמה. אבל אם תדע לעשות עת שלום, לא תבוא עת מלחמה. אם אתה תדע לתקן את עצמך לבד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אצטרך לשלוח לך טרגדיה שתתקן אותך. ואני אומר לכם פה, מי שיש לו פה אבא שהוא לא מדבר איתו חס ושלום, יש לו פה אמא שהוא הרבה זמן לא דיבר איתה, חס שלום, ככה פגע בהורים שלו, חס שלום, יש פה איזה בעל שפגע באשתו מאוד. אל תחכו לשמוע מהרופא שנשאר ל3 חודשים. תכבדו אותה היום. תורידו את הראש, תבקשו סליחה.
תורידו את הראש. תחבקו, תהיו שם. כי לצערי נזכרים פתאום לאהוב אותה, שנשאר לה 3 חודשים. אני הייתי עכשיו לא מזמן, באיזה סיטואציה כזו. לא עלינו, לא עלינו. הבעל אמר לי, אני פרוד מאשתי, הייתי 1.5 שנים. הוא אומר, אני טיילתי עם כולם חוץ מלטייל איתה. עשיתי למען כולם חוץ מלעשות לה. אף פעם לא הערכתי אותה. היא עכשיו נמצאת, עכשיו אנחנו יושבים כאן, והיא לצערי נמצאת במקום לא טוב. אם אני לא טועה, היא נמצאת באוספיס, בתל השומר. זה מקום ששם משם 99% לא יוצאים משם. זה הסוף. אתם יודעים מה הוא אמר לי? אם רק היה לי צ'אנס רגע אחד לפני שהיא נכנסת לשם, הייתי עושה הכל בשבילה. אני לא יודע מה אני אעשה בלעדיה. לפעמים שיש לך, אתה לא מעריך. אתה מזלזל, אתה פוגע. אתה עושה הכל הפוך. אומר השם, אני רוצה שאתה תאריך. אני רוצה שאתה תהיה עם הכרת הטוב. לא תהיה עם הכרת הטוב, אני אגרום לך להכיר טוב. אני אגרום לך להכיר את הטוב. וככה אומר המדרש, מי שאין בו הכרת הטוב, מכיר לו השם את הטוב. אתה אין לך הכרת הטוב? אני אכיר לך את הטוב. אני אגרום לך להבין מה היה טוב, כי אתה לא מבין מה זה טוב, אתה לא מעריך את הטוב. אני אגרום לך לאבד את הטוב כדי להעריך אותו. אני בטוח שאם מחר מחרתיים מתעלם, הוא יפקיע על כל יום שהוא לא היה איתה. על כל יום שהוא לא כיבד אותה. מה עשה השם? השם גרם לו להבין מה איבדת. אהובים שלי, ניו יורק. אל תחכו לקבל מכה כדי להתעורר. אל תחכו לקבל סתירה כדי להתעורר. אני יושב עם אנשים שבישראל אצלנו מוכרים סמים. אני אומר לו, אל תעשה את זה. אל תעשה את זה, אתה תצטער. יום אחד הוא מתקשר בוכה. רבא, יצרו אותי, אני בבית סוהר, רוצים עליי 4 שנים. למה לא הקשבת לפני? אם היית מקשיב לפני, היית היום חופשי ומאושר. ואף אחד לא היה מת בגללך. אנשים היו חיים, ולא מתים בגללך. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, הבאתי לך טוב, עשיתי לך טוב, אתה לא הקשבת, לא נהנית מהטוב שלי. אתה לקחת את הטוב, עשית מזה רע. אז אני כדי לעצור אותך, עושה לך רע בחזרה, זהו. ככה מבינים, לצערי. יש לכם חס שלום, אבא, אמא, שלא דיברתם איתם. אתם תקשיבו לי, חס ושלום. אם אתם תאבדו אותם, אתם תרצו לדבר איתם. אל תחכו לאבד אותם בשביל לדבר איתם. אני יודע שיש שם הורים לא נורמליים. אני מדבר על ההורים האלה הנורמליים שגידלו, חינכו את הילדים, עשו למען הילדים. נתנו את החיים לילדים. אני רואה כמה קשה היום לגדל ילדים. כמה קשה לחנך היום ילדים. ואני רואה הורים שלא מבטרים, מתאמצים. ילדים גודלים, עוזבים, שוכחים. מתי תזכר? שיתקשו, יגידו לך, אמא קיבלה את המחלה או אמא נפטרה. זהו, אז תזכר. אל תחכו למלחמה כדי להביא שלום. תעשו שלום שלא תהיה מלחמה. קהל קדוש, אומרת התורה הקדושה, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. הקדוש ברוך הוא גואל אותנו כמו בהתחלה, כמו שהייתה גאולת מצרים. מהחושך יצאנו לאור גדול. גם היום בדור הזה יש חושך מאוד גדול. ואנחנו נצא לאור גדול. אנחנו נצא לאור גדול בעזרת השם. אנחנו בזמנים שצריכים לחפש רק לעשות טוב אחד לשני, בלי להפסיק. בלי לעצור. בלי להגיד סטופ, עשיתי מספיק. לא. אנחנו בזמנים שצריך לעזור אחד לשני. אנחנו בזמנים שצריכים לאהוב אחד את השני. אנחנו בזמנים שצריכים לתת אחד לשני. להשפיע טוב אחד על השני.
לחזק אחד את השני. לעזור אחד לשני. אני רואה היום, סליחה שאני אומר את זה, אני רואה היום, אני מסתובב ככה, ביום יום, אני רואה היום התנהגויות, שאני לא זוכר שבדור שלי התנהגנו ככה לאנשים מבוגרים. אני לא זוכר שפעם צעיר התחצף בפני אדם מבוגר. אני לא זוכר חס שלום שצעיר פעם הרים יד על מבוגר. היום תראו איך אנחנו מתנהגים. צעיר מקלל מבוגר, בגלל שמבוגר נכנס לצומת, לא בזמן, לבריאות. אז הצעיר עוצר את הרכב, יוצא מהרכב, ונותן לו מכות לאדם בן 70 ובן 30. זה נורמלי. לפני השבת הזו, התקשר אליי מישהו, ואמר לי שבגלל שהוא חייב, נהג מונית, חייב למישהו כסף באחוזים. בחור צעיר בן 20 וזה, סיפור רביעי של נהג מונית ומלווה בריבית, אולי סיפור רביעי חמישי בחודש האחרון שאני שומע. אומר לי, אני חייב לו 25,000 שקל. לא היה לי לתת לו 5,000 שקל שהייתי חייב לו. שבר לי את האצבעות, אני לא יכול לנהוג. בחור צעיר בן 21. לכן קהל קדוש, צריך לדעת ביותר, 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 שאנחנו בדור כזה של תת מוסר וערכים. כמה שיותר להתחזק בערכים, כמה שיותר להתחזק במוסר, במצוות, במעשים טובים. אני לא יכול יותר לסבול את זה, אומר הקדוש ברוך הוא. אני עושה קץ לכולם, אני עושה קץ להכל. לא כי אני בראתי עולם כדי לעשות לו קץ, כי אני רואה מה הולך עם מה שבראתי. לא בשביל זה בראתי את העולם. בשביל מה בראתי את העולם? שתעשו טוב אחד לשני, שתכבדו אחד את השני, שתהיו בני אדם אחד לשני. ואם בראתי עולם כדי שתעשו כזה רע, מי צריך את העולם הזה? לא בשביל זה בראתי עולם. בראתי עולם שיהיה בו טוב. אם יש בו רע, לא רוצה את הרע הזה. אז מה אני עושה, אומר השם? הוא אומר, ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בה. אני רוצה שיהיה קץ לכל זה. אני מעדיף להשאיר חיות. פר ופרה, סוס וסוסה, יון ויונה אני אשאיר. למה? הם יותר מתנהגים יפה ממכם. אם אתם מתנהגים יותר גרוע מהבהמה, מה אני צריך אתכם? כל אחד פה צריך להתחזק, לקבל עצמו, להתחזק במידות טובות. להתחזק בלהיות אכפת לך אחד מהשני. להתחזק בזה שלא רק ללכת ללמוד תורה, לקיים את התורה. התורה זה דבר הכי יפה שיש בעולם. תורתנו תורת אמת. כמה צריך מה שהם רוצה מאימך, מה שהם רוצה מאיתנו. את הלב שלנו אחד לשני. שנרחם אחד על השני. אומר השם, מה, אתם לא מרחמים? לא אכפת לך? אני אגרום לך שיהיה אכפת לך. שכחת מאבא שלך? אני אזכיר לך. שכחת מאמא שלך? אני אזכיר לך. שכחת לעשות קצת כיף לך? אמר לי ילד, אתה שדואג לי, מה השם שלך? יעקב עזרד, השם ישמור אותך. רבי יעקב, תקשיב צדיק. אני, השם ידי, השם ידי. אני לא מספר גרם ממה שאני עובר טון ביום יום. אני לא הולך לבתי חולים יותר, כי אני כבר לא יכול לראות את הדברים האלה, קשה לי. אבל יש לי בחור שהוא תומך בארגון שלי מאוד. אני, הארגון הזה, הוא מתקיים בחסדים גדולים. אני בחיים שלי לא עושה, לא הוראות קבע, לא התרמות, לא שום דבר, אף פעם בחיים שלי. 10 שנים, היחידים שעוזרים לי להגיע לארצות, לכל מקום בעולם, גם בארץ, זה מי שהזמין את השיעור. אף פעם בחיים שלי לא ביקשתי מאף אחד שום דבר. בחיים שלי. ויש לי בחור קרוב אליי שעוזר לי מאוד. אמר לי הרב, אני מתחנן לך שתבוא לי, לא מזמן זה היה, שתבוא לאיזה, לא משנה איפה, באיזה מקום שהייתי, בית חולים, מחלקת ילדים.
אני אומר לך, עם כאב גדול, נכנסתי לילד הזה, הוא מאוד אוהב את השיעורים שלי, הוא אחיין של הבחור הזה שהביא אותי, שהוא קרוב אליי. שאלתי אותו, איך אתה מרגיש צדיק שלי? אמר לי, יותר טוב מתמיד. בואו, תקשיבו אתם, נשים שם למעלה, כמה זה חשוב שתשמעו את זה. אמרתי, הוא אמר לי, יותר טוב מתמיד. אמרתי, לא, איך יותר טוב? שמעתי שאתה קצת ככה וככה, ופה כבר, וככה, אמר לי, זה היה שווה. אמרתי לו, אתה יודע, שאלתי פלוני, הוא יודע מה יש לו? אמר לי, ברור שיודע, הרב, תשמע אותו עד הסוף. אמרתי לו, מה, למה זה היה שווה? מה, זה חיזק אותך? הוא אומר, לא, אני עוד מתחזק לפני מהשיעורים שלך, הרב, כבוד הרב, אני מתחזק לפני מהשיעורים שלך. אמרתי, אז למה זה היה שווה? אז הוא אומר לי, בוא רגע. אז התקרבתי, הוא אמר לי, סוף סוף ההורים שלי מתייחסים אליי. אתם יודעים איך כאב לי הלב? אתם יודעים איך נשבר לי הלב? ליאור ג'וניור, ככה אמר לי. אתה בוא רגע, תביא, אמרתי לו, אומר, סוף סוף ההורים שלי מתייחסים אליי. אתה יודע מה זה ילד שאומר לך, אני שמח שהגעתי לבית חולים כי סוף סוף אבא שלי מתייחס אליי? אתה יודע איך הלב נשבר? סליחה שאני אומר את זה, יש בינינו ילדים פה יתומים מהורים וההורים שלהם חיים. יש פה אנשים שיש להם אבא ואמא והם יתומים. אני אומר, מה, בשביל זה צריך הילד להגיע לבית חולים שסוף סוף יהיה לו אבא ואמא? זה מה שאומר הרב פה. תכלית כל הגלויות. תכלית הגלויות היא להביא לידי קנייה את האדם שבעדרה השורש החטא. ובתיקונה נתקנים כל החטאים שלא הסכלנו להכיר את הטוב בדרך הטוב. הרב כותב פה, לא אני. תשמעו מה הוא כותב פה. זה צריך להיות פלא לכם. לא הסכלנו להכיר את הטוב בדרך הטוב, כותב פה הרב. אני יכול לשלוח את המאמר הזה לכולם שיהיה לכם. ולכן הצטרכנו להכירו בדרך הגלויות הקשות. למה? כדי להכניע את לבבנו. ולעשות תשובה לפני הקדוש ברוך הוא, ולהתחזק במידותינו, ולהיות חשובים בפני השם. ומתי עושים זאת? רק מתוך הקנייה. אנשים לא מוכנים להשתנות עד שהשם לא מכניע אותם. ראיתם פעם איך זה נקרא? WF? איך זה נקרא? WS? איך זה נקרא? לא, יש, לא, לא WF. הבוקסים האמיתי, איך זה נקרא? איך, איך? UFC. ראיתם פעם אדם בלי כוח בא לכם אחד עם כוח? אין דבר כזה. ואם יש אחד כזה בלי כוח בא לכם אחד עם כוח, מה הסבירות שזה יקרה? שאו שהוא גומר אותו, או שאחרי זה בוקס אחד הוא נכנע, הוא אומר לו, היי, היי, זה גדול עליי. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתם? אתם לא מבינים שיש הגדול והנורא? אחד ויחיד, הקדוש ברוך הוא. מה, אתם לא מבינים בטוב, הבאתי לכם טוב. אתה קם בבוקר, בן פורת יוסף. אתה לא צריך רופא, לא צריך, אתה רואה, אתה הולך, אתה נושם. הדם שלך זורם לבד. היום בתי חולים מלאים באנשים עם דיאליזה. אתה לא צריך מכונה, יש לך מכונה בגוף פועלת. אתה רואה לבד, נושם לבד, לא צריך מכונת הנשמה. מישהו פה קם פעם אמר, אבא, תודה. אומר השם, אתם לא מבינים מי עושה את כל זה, אני. ואתם עם כל מה שנתתי לכם הולכים נגדי? זה כמו הקדוש ברוך הוא נתן לאדם בריכה בבית, והוא בבית שלו, בבריכה שלו עושה מסיבה, בנים ובנות. אומר השם, בשביל זה הבאתי לך בית? בשביל זה הבאתי לך בריכה? בריכה בלי ברכה? בשביל מה הבאתי לך בריכה? שתעשה נגדי? הבאתי לך בריכה שהילדים שלך יגדלו בכיף, בשמחה, שהכל יהיה בקדושה, בתארה, שתהנה אתה עם אשתך, עם הילדים שלך. ימים מסוימים תביא קצת בחורים שיהנו, יום אחר קצת מדרשייה של בנות שיהנו. בשביל זה הבאתי לך ברכה, שיהיה ברכה. לקחת את הברכה שלי, את הברכה שלי, את הברכה שלי. עשתה מזה כללה?
הבאתי לך קצת כסף. אז התחלת להשפיל אנשים אחרים? התחלת להסתכל על כולם כעניים מסכנים, לא מוצלחים, אני מוצלח יחיד? זה. הבאתי לך כסף, מה קרה? גדל לך הגאווה? בשביל זה הבאתי לך כסף, שתהיה גאוותן? אומר השם, הפכת את הברכה שלי לכללה. אומר השם, כל מה שאני מביא לך, תבדוק למה הבאתי לך. מה אתה עושה עם מה שהבאתי לך? הבאתי לך בית גדול, מלא חדרים. מה אתה עושה מהבית הזה? הבאתי לך בית גדול, בן פורת יוסף. שים שתארח אנשים. תראה להם מה זה שבת. מה שהבאתי לך, מה אתה עושה עם זה, אומר השם? מה עשית עם מה שהבאתי לך? השם בודק אותנו במה שהוא הביא לנו. שלא נהפוך את השפע של השם לפשע. נתתי לך, תן לאחרים. מה, נתתי לך, אתה דורך על אחרים? אתה משפיל אותם, כן להם? אומר השם, ככה אתה מתנהג, אני אכניע אותך. אתה לא מבין שאני ואתה זה לא פיטים, זה לא כוחות. אם ככה אתה מתנהג, אתה קטן, אתה נמלה. אני בשנייה מפיל אותך. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, כותב הרב, הקנייה היא יותר ממצב של שמירת התורה והמצוות. אומר שהקדוש ברוך הוא מכניע בן אדם, זה יותר מאשר הוא שמר תורה ומצוות. למה? שהוא בקנייה, הוא ישמור את הכל מתוך אהבה ורצון. אומר השם, אני אכניע אתכם. אני אכניע אותך. אתה יכול לאהוב ככה, little bit. אתה יכול ככה לעשות כבוד, מינימלי. אומר השם, אני אגרום לך לעשות כבוד מקסימלי. אני אגרום לך להיות טוב מקסימלי. איך? אני אכניע אותך. אני אביא לך כזה מקום, כזה דבר, שלא תהיה לך ברירה. אתה תהיה שם צמוד, ככה. אשתך התחננה אליך, קצת יחס. אין זמן. קצת התייחס אליי. אני עובד. בסדר, חודש כבר לא, משהו ש... מה? בוא, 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 בוא. הילדה לא מרגישה טוב. הולכים לבית חולים. הרופא אומר, חשד ל... פתאום אבא ואמא ביחד בית חולים. פתאום יש להם שיחה. עד שיש תוצאות, שותים קפה. אומר השם, זה מה שאתה רוצה? הקדוש ברוך הוא גורם לישראל לקנייה, כדי להכינם להיות טובים יותר מבתחילם. והקנייה היא זאת שתביא את הגאולה. כי כאשר ישראל קנויים, טובים הם, שקנויים, כשרים הם, ומאוחדים הם, ורק באחדות ובשלום תבוא הגאולה. שזה יהיה מצב, אומר הרב, יהיה מצב שאנחנו לא נהיה ביחד, אי אפשר להביא גאולה. שנלחם אחד בשני, אי אפשר להביא גאולה. אני רוצה להביא גאולה, איפה? עושה שלום במרומיו. הוא יעשה שלום, זה יהיה הסוף. איך אני אעשה שלום? צריך להכניע אתכם. לכן בתפילת 18, מה אנשים עושים? הולכים אחורה, שאדם נכנע, מה הוא עושה שהוא נכנע? הוא הולך אחורה, מוריד את הראש, אני זה. אומר השם, אני אכניע אתכם. שאני אכניע אתכם, ויהיה לכם שלום, אני אבוא. לכן אומר הרב, כל הרוצה לנצל מכך, יהיה קנוע מהתחילה. תהיה קנוע מההתחלה. תהיה טוב מההתחלה, אל תעשה רע. למה? אתה תשלם על הרע שלך. לכן הפרשה שאומרת לנו פה בנוח, נוח לא בא להפחיד. נוח לא בא לעשות איזה פחד, חרדות לאנשים. לא! נוח אומר להם, סטאפ! אינף דצינף! מספיק! עברתם את הרד ליין! כבר יעני, הרע שלכם כבר too much! הנה זה בא! צחקו עליו.
יא מפחיד, יא זה, מספיק, אתה רק צועק, מספיק. לא, זה יבוא, די, תפסיקו, אתם כל היום הורסים אחד את השני. אתה מוכר לחבר שלו אוטו, הוא יודע שהאוטו עוד יומיים מת. מה אומר לו? חדש, אחי. זה, זה חדש. אומר לו, אח שלי, אתה יהודי, אני יהודי, אני אדפוק יהודי. ובלב שלו אומר, רק יהודי אני יכול לדפוק. זה בן אדם זה, זה בן אדם. אומר השם, מה, אתם כאלה? אין בעיה. אני אביא לכם מה שאני אביא לכם. אתם פתאום תראו מה שתראו. לאנשים לא יהיה רכבים, אז אתם תציעו את הרכב שלכם מתנה. פתאום אתם טובים תהיו. למה, איך? הכנעתי אתכם. אני עושה לכם קנייה. זה מה שאתם רוצים. חתן, בחור, בן 37, היה צריך להתחתן. תראה, זה אבסורד. היה צריך להתחתן. אז לפני החתונה הוא קצת חייב כסף. אז מי שהוא חייב לו כסף אמר לו, תקשיב, אני אבוא לחתונה שלך, אני אקח את הקופה. ככה אמר לו. אני אקח את הקופה מהחתונה שלך. ביטלו לו את החתונה בגלל המצב בארץ, ביטלו חתונות. הוא התקשר אליו, לא ענה לו, לא על פחד, לא ענה לו, התקשר אליו בי חסוי. מה אמר לו, אם אתה צריך עזרה לחתונה, אני פה. מה קרה, נכנס לך רחמים? היה טרגדיה. היה הולוקוסט, היה שואה. עכשיו אתה מראה, לא יכולת לרחם עליי לפני, אם היית מרחם עליי לפני, לא הייתה שואה. אם היית מרחם עליי לפני, לא היה טרגדיה. אתה לא ריחמת, אומר השם. אתה לא ריחמת. הלוואי נבין את השיעור הזה, הלוואי נבין את השיעור הזה. הלוואי נבין שהמטרה של השיעור הזה, והסיבה לשם שכך אנחנו הגענו פה היום, בן פורת יוסף, לא למעלה, לא למטה, אין כיסא אחד פנוי. דבר אחד אני מבקש מכם, ניו יורק, ברוקלין. לא באתי לפה לחדש לכם חידושים, לא באתי לפה לכם לתת לכם פלפולים, אתם יודעים את כל התורה, בן פורת יוסף. אתם יודעים את כל החידושים שבתורה, את פרשת השבוע, פרשת נוח, אתם יודעים יותר טוב ממני, תאמינו לי. באתי לפה לבקש מכם דבר אחד. תשתנו. גם אם אתם טובים, תהיו יותר טובים. גם אם אתם רחמנים, תוסיפו רחמים. תהיו טובים אחד לשני. בסימנים בראש שנה אתה, היה לך דבש טהור? מה זאת אומרת? בסימנים, לשנה טובה ומתוקה, אתה ליקקת, מה, אתה פה אדוב? לא, חייב דבש. לא חייב דבש. אתה חייב לעשות דבש. נו, אז מה אם אתה אוכל דבש? אם אכלת דבש, זה אומר שיהיה לך שנה דבש? לא. אתה יכול לאכול כל ראש השנה דבש. לא בטוח שיהיה לך דבש. מה שבטוח שיהיה לך דבש, זה אם תעשה דבש לאחרים. תעשה דבש לאחרים. תעשה של אלה שמר להם יהיה מתוק. זה רוצה השם. זה רוצה השם. אתה שומר שבת? לא שומר שבת? אין לך חלק בלוקי ישראל, אין לך כלום. אתה מחזיק יין? פסול היין. אומר השם, בסדר, זה הלאה. ככה אתה פוסל יהודי? זה לא שיעור תורה שאתה צועק על השבת. בשיעור תורה צועקים, אומרים מה שצריך להגיד, מה שכתוב בתורה, אבל אחרי זה, דרכי נועם אחרי השיעור. כל נתיבותי השלום. צריך לקרב אנשים. צריך לחבק אנשים. בשיעור זה הזמן לצעוק. הרמק השופר קולך, להגיד להמי פשע. עכשיו זה הזמן שלך לתקוע בשופר. מה נגיד לתוקע בשופר בכיפור? אל תתקע, זה מפחיד. לא, זה הזמן לתקוע בשופר. אחרי שתקעת בשופר, עכשיו בוא נאכל ביחד. אכלת, לך לחמכם, לך תאכל. ככה אתה אומר לאנשים. אומר השם, נו, עכשיו מישהו שואל, הוא שמר שבת, זה שמת, הוא לא שמר שבת. החייל, שאתה מביא לו על האש, מביא לו קצת לשתות, שומר שבת? לא, אתה לא שואל, נכון? אומר השם, לא שואל.
למה אתה לא שואל? היה טרגדיה. הכנעתי את הלב שלכם, אומר השם. זה מה שאתם רוצים. שאני אכניע אתכם. הבן שלך צריך קצת יחס. אתה לא מתייחס. אמא שלו לא מתייחסת. כל היום בטלפון. כל היום בטיק טוק. באינסטגרם. היא צריכה לראות ניוז. מה קרה להוא, מה קרה להיא, מה היא ילתה, מה היא קנתה. She can't live, חס שלום עם. This oy voy voy. I need to see everything. I need to know, I need listen, I need, you need box. You need wake up. למה הילדה שלך רוצה קצת attention? אבל אמא אין טיים. אומר השם, אני אגרום לאמא להתייחס לילדה איכשהו. אני אעשה משהו, לא יהיה ברירה. זה מה שאתם רוצים. לכן אומרת התורה, שלוחי מצווה אינה ניזוקים. כשאתה עושה מצווה אין נזק. אתה לא תראה נזק, למה אתה עושה מצווה? לכן בכל דבר בעולם, בכל נושא, רבותיי אהובים שלי, ארצות הברית. איך אומרים בחוץ? תקדים תרופה? למכה. זה שיעור שאני מנסה להקדים תרופה? למכה. כי אם עושים ישראל תשובה מיד נגאלים. ומהי תשובה? מה זה עושים תשובה נגאלים? אומרת התורה, תשובה זה לחזור להיות בן אדם. תשובה אמיתית זה לא גודל הכיפה וגודל הזקן. לא, זה לא גודל הכיסוי ראש שלך כמו של הבן איש חי. לא. זה לא אומר שאת בתשובה. תשובה זה אני חוזר. מה זה תשובה? שורש המילה תשוב. תשוב להשם. איך שווים להשם? מה שהם רוצים מאיתנו? תהיה בן אדם. תהיה בן אדם. תהיה בן אדם. תעשה כבוד לאנשים. תרחם על אנשים. תתייחס למי שצריך. לפני שאת טובה בחוץ, תהיה טובה בבית. יש כאלה בחוץ מחייכות לכולם. זה חמודה. כולם אומרים, וואו, אין, קיוט, קיוט. סוויטי, סוויט. מה זה, מה זה סוויט? מה זה טוויקס? מה זה סניקרס? מה זה סוויט, סוויט? No, she, משהו amazing, the angel, איזה angel, מלאך הבלה. Angel. מי צריך בחוץ? בבית. מה זה שווה בחוץ להיות חמוד? חמוד בבית. מה זה שווה לחייך בחוץ? חייך בבית. מה זה שווה? כולם לכולם מחייכים. תחייכי בבית לילדים שלך. באים אליה לשאול שאלה בחוץ. יש לה זמן. והכל לאט לאט, איזי. והכל לאט, ויש לה זמן. ויש לה סבלנות. בבית הבת שלה שואלת השאלה, אין לי זמן. לא עכשיו. I can't. מתי תגידי? כן, לא can't. רבותיי. זה לא עוד שיעור. זה שיעור שאולי נעורר את עצמנו. להציל את עצמנו. מהרעות. הלוואי שאחרי השיעור הזה, ברוקלין, אנחנו נכניע את הלב שלנו. אנחנו נכנע כלפי השם. באיך נכנעים? אבא, אני עושה רק מה שאתה רוצה. אבא, מה כתבת לעשות? אני עושה. אבא, מה כתבת לא לעשות? אני לא עושה. מה אתה רוצה, אבא? זה מה שמהיום אני עושה. אתה ביקשת שמהיום אני אמחל? אבא, אני מוכל. אתה ביקשת שאני אעזור, אבא? אני עוזר. אתה ביקשת שאני אארח? אני מארח. מצווה גדולה, אומרת התורה, הכנסת אורחים. מצווה גדולה. עכשיו עם ישראל, תראו, כולם מארחים אחד את השני. כולם מארחים אחד את השני.
מישהו ראה בעשרות שנים האחרונות כזו הכנסת אורחים כמו שעכשיו אתם רואים? תגידו לי את האמת, אולי אני מדמיין, אולי משהו אצלי אילוז'ן. איפה שמענו על כזו הכנסת אורחים גדולה? רבי יצחק, שמעתם על כזו הכנסת אורחים? אני לא שמעתי. אני בארץ, יש הרבה טוב בארץ, יש הרבה טוב בכל העולם אצל העם היהודי. אבל כזו הכנסת אורחים, בתים פתוחים, חופשי, בואו, תשנו, תאכלו. אומר השם, מה אתם צריכים? 2,000 איש קורבן כדי להיות טובים? לא הבנתי אתכם. מה אתם צריכים? טרגדיה כדי לפתוח את הדלת של הבית? אני מבקש ממכם, תגבירו חסד, תגדילו תורה, תגדילו עוד טוב. זה מה שאני מבקש ממכם, שאחרי השיעור הזה נעשה טוב אחד לשני, שאחרי השיעור הזה נהיה אוהבים אחד את השני. תראו תנא דבליהו מה כותב, בניי, מה אני מבקש ממכם? שתהיו אוהבים זה את זה ומכבדים זה את זה. השם מבקש מאיתנו, תהיו אוהבים ומכבדים. לא תהיו, לא תרצו, אני אגרום לכם בדרכים אחרות שאני מכיר. כל אחד ואחת שיושבת כאן, כל אחד ואחת שנמצא כאן, קחו את השיעור הזה לחיים שלכם. אל תלחמו, אל תהיו רעים בכוח, כי גם לרוע יש סוף. לחושך השם שם קץ, וקץ שמתי לחושך. תזכרו את זה. יש גבול כמה חושך אפשר להיות בו. יש גבול כמה אפשר להיות בתוך החושך. גם במצרים זה היו 3 ימים. היום בגאולה יהיו 15 ימי חושך. אבל גם לחושך יהיה קץ. תוציאו אנשים לאור. שאנשים יעברו לידכם, שיחייכו שהם רואים אתכם. שאנשים עוברים מולכם ברחוב שגידו, וואו, איזה כיף. איזה כיף שאני רואה אותך, איזה כיף שאת רואה אותי, איזה כיף שרואים אחד את השני. האם יש אנשים שעוברים מולך ברחוב, אתה עובר צד שני. האם יש כאלה שמתקשרים אליך, אתה רואה את הטלפון שלו, אתה אומר, או מיי גאד, וואו, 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 רק לא הוא, רק לא הוא. תעשה ככה שאם אתה מתקשר, רואים את השם שלך, וואו, תנק יו גאד, איזה כיף, מתרגש, מי יתקשר אליי. ג'וני, יש אנשים היום, אתה יושב איתם בשולחן שבת, אתה לא נהנה. מה שאתה לא עושה, הוא מסתכל עליך. זה לא נכון? לא ככה? זה לא הלכה? לא, לא, לא. זה לא הברכה? זה אסור? זה מותר? זה אי אפשר? זה? לא? הוא נגע, אל תשתה. הוא הזיז, אל תזה. מה, מה, מה? מה? אתה יושב בשולחן, אתה... לא כיף. איזה לא כיף. תעשה שיהיה כיף לידך. אז מה אם אתה יודע? זה לא המקום להראות שאתה יודע. המקום להראות שאתה יודע ששואלים אותך, אתה רואה שאתה יודע. שאלו אותך? לא. מה אתה עכשיו משחק אותה גאון? תן לאנשים ליהנות. כל דבר מציק, כל דבר מפריע. אני נפגש עם אנשים, אני אומר לכם. היום הדבר הכי גרוע בעולם זה הורים מתערבים לילדים בחיים. מתערבים להם בחיים. הורסים לילדים את החיים. באה חמה לבית של הבן, של הבן שלה, האמא, לבן שלה בבית באה. אומרת לו, אף פעם אצלי בבית לא היה ככה מבולגן. אתם לא גדלתם לכזה בלגן. מה, ככה עושים? מה, את משוגעת? מה, את נורמלית? אז בסדר, הקלה שלך לא גדלה להיות נקייה כמוך, לא גדלה ככה. אבל בסך הכל אישה טובה. למה את מסכסכת בין בין לקלה שלך? למה? למה את מתערבת? מישהו ביקש ממך?
לא עושים דברים כאלה. אסור לעשות דברים כאלה. אסור להתערב לאנשים בחיים אף פעם. תיקחו את זה מתנה ממני. אני אומר לכם, זה, אני חי את זה. אל תתערבו אף פעם לאף אחד. אם לא ביקשו מכם להתערב, וגם אם ביקשו, אל תתערבו. אל תתערבו. מי שמתערב לאנשים בחיים, הורס להם את החיים. יש לי עכשיו, אני סיפרתי את זה באפולה. השיעור הזה עוד מעט יצא, כי זה היה לפני כל המלחמה הזאת. זוג התגרש, אחרי שנים של אהבה. למה? כי הייתה איזו חברה אחת שבאה לחברה שלה, אמרה לה, כך הוא מדבר אלייך? אמרה, כן, אז מה? אמרה, בעלי לא דיבר, גרגרושי לא דיבר אליי ככה אפילו גרם, ואני זרקתי אותו. וככה הייתה אומרת לה כל פעם. ככה הוא מדבר אלייך? זה לא בסדר, זה עצמה נשית, ויננה, ופמיניסטית, ובלניסטית, בלגניסטית. ובלגן שלם הם התגרשו. היה מצטערת. למה? מישהו יתערב לה בחיים. מה אתה מתערב? מישהו ביקש לך להתערב? מה אתה מתערב? באים אליי, זוגות יושבים אצלי במשרד. אומרים לי, מה, מי? מה אתה מתערב? אני, הבת שלי התחתנה לפני שנה וחודשיים, הייתי אצלה בבית פעמיים. הבן שלי התחתן לפני חודשיים כמעט, הייתי אצלה בבית פעם אחת שהוא הזמין אותי, גם בכוח. לא עולה, לא מתערב. מלי, מה להתערב? להתערב זה להרוס. אל תתערב. אחר כך שיבוא אסון זה יהיה מאוחר. לא להתערב. קבלו על עצמכם כמה שיותר לא לעשות רע לאף אחד. אל תעשו רע, ברוקלין. תהיו נחמדים אחד לשני. תהיו אוהבים אחד את השני. תקשיבו לי. כל מה שקורה היום בעם שלנו, זה הקדוש ברוך הוא מכניע אותנו. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתעורר. שנעורר אחד את השני. שנפסיק להעמית אחד את השני. יש אנשים מאוד רעים. שלא נהיה מהם. שלא נהיה כאלה. אני מבקש מכם את זה. לא באתי בשביל הרבה דברים. לא באתי למד אתכם על איזה מצווה מהתורה. אתם יודעים הכל אתם. אתם ברוך השם הכל יודעים. דבר אחד אני רוצה להגיד לכם. לשאלה ששואלים אותי, איך זה קרה? למה זה קרה? מה השם רוצה מאיתנו? אז כולם מדברים על אחדות. כולם מדברים על דברים יפים, באמת יפים. אני רק רוצה להגיד לכם, לשאלה למה זה קרה, אני לא יודע. אבל מהכתובים מה שלמדתי, שקורה דבר כזה, זה קורה מסיבה אחת. כי בשעה הזאת כולנו מרחמים. כולנו דואגים, כולנו נותנים, כולנו עושים ל... כולנו מכבדים ואוהבים. ולא שואלים, שומר, לא שומר, זה לא מעניין. נהיינו פתאום שומרים אחד על השני. 20,000 חיילים עומדים בגבול עזה. כל רגע אמורים להיכנס. מתקשרות אל האימהות שבאות לשיעורים שלי. מתקשרים אל האנשים שבאים לשיעורים שלי ואומרים לי, רבנו אתה לא מאמין. הילד רוצה ללכת. רוצה להיכנס, מחכה, אומר אני משתוקק למות למען העם הזה. ואני אומר, מה קרה? למה? כי הוא ראה אח שלו שרצחו אותו במסיבה ביום שבת בבוקר, והוא לא מכיר אותו. הוא אומר, השם זה העם שלי. זה מה אני רוצה. שרק בגלל שאתה יודע שפגעו ביהודי, אתה מוכן ללכת להיפגע בשביל היהודי הזה, למען זכרו, לזה שהשם ינקום דמו. אתה מוכן. אומר השם, למה אתם מגיעים לזה? איפה הייתם יום לפני זה?
ברחוב. ברחוב. אתם לא מבטרים אחד לשני על הפארקינג. חבר שלך חייב לך 200 שקל חודשיים, אתה קורא לו גנב. אבל עכשיו, שיש כזה טרגדיה, אתה נותן 2,000 כל 5 דקות, מהלב, מהנשמה, למה? אתה צריך טרגדיה, אומר השם. דבר אחד אני רוצה. תרחמו היום. שלא תצטרכו בכוח לרחם מחר. תוותרו היום, שלא תצטרכו מחר לוותר. לכו, תתקשרו למי שלא דיברתם איתו. תבקשו ככה, אח שלי, בוא נסיים עם זה, די, מספיק. יש מישהו שלך שלום, עשה לכם טוב? תרימו לו טלפון, אחי. לפני שנה, עשתה לי טוב. אני לא שוכח לך את זה אף פעם. בזכותך, באותו תקופה, היה לי מה לאכול. אני רק רוצה להגיד לך תודה רבה. תהיה עם הכרת הטוב. תהיה עם הכרת הטוב. אל תזכרו שעכשיו יש את ההלוויה שלו, לעמוד בספד ולהגיד, בתקופות קשות הוא עזר לי. זה יפה. אבל למה צריך להגיע לזה של להספיד מישהו להגיד שהוא היה טוב? תזכיר לו שהוא היה טוב איתך שהוא חי. תשמח אותו. ופה נסיים את השיעור הזה שאומר הרב, ולא יהיה פשוט בעיני ישראל, לשמח ישראל אחיהם. שזה לא ייראה פשוט בשבילך. אנחנו נגיע לכזה דור שזה כבר לא יהיה פשוט לשמח מישהו. שלא תחשוב שזה פשוט. אבל תעשה את זה פשוט. תשמח. תשמחו אחד את השני. תשאל את החבר שלך מה הוא צריך. אל תחכה שיקרה לו בבית, אה? בלגן. טרגדיה. אל תחכה שהשכן שלך חס ושלום יקבור בן כדי לעשות איתו שלום. הייתי בשבעה בנתניה לפני 4 חודשים. בואו תקשיבו, תקשיבו נשים. יש אצלנו, גם אצלכם יש את זה, זה קיר משותף של שני אנשים שגרים כמו וילה, זה נקרא דו משפחתי. זה לא וילה אתה לבד, אלא יש לך גב אל גב. יש קיר אחד שזה של שניכם. כן, קוטג', כן. דו משפחתי. והמשפחה אחת טבעה את המשפחה השנייה בבית משפט. תביעה ובלגן ומה לא, בלגן, לא משנה, לא נכנס לפרטים. לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. אחד הילדים של הבחורה הזאת שטבעו אותה, לא עלינו נפטר. הייתי בשבעה. סיימתי את הדרשה שלי 25 דקות, דיברתי לכיבוד הורים, יצאתי. בא אליי איזה שכן, אומר לי, תראה, אני מסתכל תמיד על טוב, הוא אומר. תמיד רק על טוב אני מסתכל. אני ככה אומר, אני מסתכל רק על חיובי. אמרתי לו, אשריך צדיק שלי. אומר, אני ככה, אני בחיים מסתכל רק על טוב. אמרתי לו, אשריך צדיק שלי. אומר לי, ואתה יודע, זאתי שקברה את הילד שלה, הוא היה חולה. אז אמרתי לה, לא ידעתי מה הוא היה חולה. הוא אומר, הוא נולד חולה והיה עם בעיות לב. מגיל קטן, הוא נולד עם ניתוח לב פתוח. וככה בגיל, הוא נפטר בגיל 17 וחודשיים, הוא נפטר, הם ידעו שהוא מגיל 11 לא יחיה כבר. זה היה כבר נס שהוא חי, תראה איך הקדוש ברוך הוא אומר גדול. הוא אומר, אבל אתה יודע, עם כל מה שקרה פה, זה כבר קרה, נכון, רבא? כן, אמרתי לו, זה קרה, הוא אומר, אבל קרה גם עוד משהו טוב, מה? הוא אומר, 4 שנים עברה מישהי לגור פה, קנתה בית, ומאז שהיא עברה, הם שטן אחד לשני. תבע אותה בית משפט, ריבים, כל דבר, מזמינה למשטרה. הוא אומר, מאז שזה קרה, הוא אומר, היא באה אליה, הביאה לה רוגות, אמרה לה, אני לא רוצה יותר מלחמה, אני מבטל את התביעה, אני לא רוצה כלום. הלוואי שבבית שלך יהיה רק שמחה. תעשו מנגלים ומוזיקה. הזאת שקברה עם המה אמרה לה,
שהבן שלי היה חי, ועשיתי לו מנגלים ומוזיקה, זה הפריע לך. עכשיו שהוא לא פה, למי אני אעשה? למי אני אעשה? למי אני אעשה? ההיא בכתה, חיבקה אותה. למי אני אעשה? אמרה. שהוא היה חי, עשיתי, זה הפריע לך. עכשיו למי אני אעשה? ההיא בכתה. אומר לי הרב, עכשיו אני גר פה, אני שכן ממול זאת שטבע. הוא אומר, היא כבר שלושה ימים, מהיום הרביעי, עכשיו אתה באת בשבעה, בסעודה, שלושה ימים בוכה, אומרת, איזה מטומטמת אני, מה עשיתי? איך ציירתי אותה, אני מקווה שאלוהים יסלח לי. אומר לה, גם אני מקווה שהוא יסלח לך. מתי נזכרים? מתי נזכרים? שיש טרגדיה. למה אתה עושה רע למישהו? אל תעשה. אני אומר את זה כבר חצי שנה האחרונה. ביהדות יש שתי דרגות. דרגה אחת לא עושה לך רע, דרגה שנייה זה אם רע לך עושה לך טוב. זה, אין דרגה לעשות רע. אין דרגה ביהדות לעשות רע. יש דרגה ביהדות לא עושה לך רע, זה דרגה נמוכה. יש דרגה גבוהה, זה אם רע לך, אני עושה לך טוב. זה הדרגה. זה הדרגה ביהדות. אל תעשו רע אחד לשני. בסוף מצטערים על זה. בסוף משלמים על זה. בסוף בא איזה משהו שיגרום לך להיות משהו טוב יותר. למה? תהיה טוב עכשיו. רוב הילדים שבאים אליי בשיעורים ובוכים אומרים לי, התגעגעתי לאבא. אין פה אבא, איזה אבא היה לי. אמרתי לו, אבל חיבת אותו בחיים? זהו שלא. לא דיברתי איתו 4 שנים. ושהוא נפטר, היית לידו? לא. מתי נזכרים? שמעבדים. פתאום רוצים להיות יותר טובים, לקבל בחזרה. יש לי בחור פה, גר אצלכם בברוקלין, הוא מחר בשיעור בלונג איילנד, הוא לא פה היום. הוא לא ראה איזה אבא יש לו, איזה אבא יש לו, אימא, זה לא אבא, זה לא אבא שאני היום משוות. יש פה איזה אחד בשיעור שלי שאבא שלו מגיל קטן זרק אותו. כן? לא משנה מי זה פה. זה מגיל קטן זרק אותו, לא התייחס אליו. זה לא אבא. זה לא אבא. זה אמא שלו הייתה אבא שלו. לא על אבא כזה אני מדבר בשיעור שלי. זה אבא נתן לו את החיים. אבא נתן לו את החיים. כמה פעמים אבא שלו התחנן אליו, תבוא לבקר אותי. התחנן אליו, תבוא לבקר אותי. התגעגעתי אליך. הוא כל פעם היה אומר לו, אבא, I'm tired. אני עייף, אני אדבר איתך tomorrow. כפרה עליך, אני התגעגעתי אליך. תבוא, איך היה אומר לו? איך הוא אומר לי? הוא אומר לו, סטאפ עם הפייסטיים הזה, סטאפ, אני לא רוצה פייסטיים. הוא אומר, ארור הפייסטיים הזה, אם לא היה פייסטיים היית בא. בגלל הפייסטיים אתה חושב שאתה רואה אותי, אני רוצה לחבק אותך. אבא, אני מבטיח לך, אם קם, אני אבוא, אני קצת עובד, אני תרוד, אני פתחתי פה, עשיתי פה. ומחר יהיה בלונג איילנד, בעזרת השם, נעשה גם את השיעור הזה לעילוי נשמת אבא שלו. אבא שלו יום אחד בבוקר, על הספה, לקח קפה, הוגיה, יושב, קורא עיתון, שם את הראש, לא קם. הוא אומר לי, רבי, אני נשבע לך, אם הייתי יודע שזה יקרה, הייתי נוסע לאבא שלי, נשאר לגור איתו עד שהוא ימות. מה אתה יודע למה אתה אומר את זה? רק בגלל שמה שקרה, אם לא היה קורה, לא היית נוסע עד היום, לא היית נוסע. יצחק, תתקן אותי צדיק שלי, אם אני טועה, הוא לא נוסע, הוא לא נוסע. צריך טרגדיה כדי להתעורר, אה? אנחנו בטוב לא מבינים. אבא שלך גר פה לידך, ללכת להגיד לו שלום, אין זמן. אבל אם לך שלום קורה משהו, פתאום רוצים להחזיר את אין, אומר הקדוש ברוך הוא. הכל חוזר אחורה, זמן לא חוזר אחורה. זמן לא חוזר. הכל יחזור, כסף הלך, יחזור. בריאות לפעמים הולך, חוזר. אבל טיים שהולך אחורה, שעון. גם אם הוא נתקע ונעצר, אף פעם לא הולך אחורה. הוא רק מתקדם קדימה, או שהוא נעצר. אחורה הוא לא הולך. תנצלו את הזמן שיש לנו. למעשים טובים. למילים יפות אחד לשני. לחבק אחד את השני. לעזור אחד לשני. זה עם היהודי. זה עם יהודי. סליחה אם אני... זה עם היהודי.
עם יהודי זה עם של אהבה, אחווה, שלום ורעות. נכון אומרת התורה, נוח צעק. בואו תראו פה, אומר רשי, תראו, נוח צעק. הוא לא צעק כי הוא שנא אותם. הוא צעק כי הוא רצה להציל אותם. נוח לא רצה להיות בטבע לבד, הוא רצה שכולם יהיו איתו. אבל הוא אמר, הוא מפחיד, הוא מפחיד, הוא צועק, הוא פנאט. הוא קיצוני, הוא מפחיד, הוא כל יום צועק. אומר נוח, למי צעקתי? לי צעקתי, לכם צעקתי. בארץ עכשיו מה שקורה שם זה... אנחנו יושבים פה. אבל בכל רגע שם יכול להיפתח שם, בכל שנייה. חיזבאללה, כל כמה שעות יורה טילים ושולח מחבלים לגדר. מציק לישראל, בוחן אותנו. איראן אמרה, אם ישראל תיכנס רגלית לעזה, לא יהיה ישראל יותר. לפני 3 שעות, פה אצלכם שהיה 6.5 PM, הנשיא של איראן, הזה של המשמר, משהו שלהם שם אחד מהזה, אמר, לא משנה, ימח שימם שם כולם. אמר, אם ישראל תיכנס לעזה רגלית, לא יהיה ישראל. הוא מפחיד? אני מפחיד? אף אחד לא מפחיד. לא יעזור לאף אחד. ישראל תתקיים. עם הנצח, זה עם הנצח, זה ישראל. אבל מי יישאר בישראל? רק מי ששינה את עצמו לטובה. אומר הקדוש ברוך הוא, הנה, פרשת נוח. הבאתי מבול על כל הארץ. כולם תבו. השארתי רק את מי שהיה טהור איתי. מי זה הטהור איתי? זה תחילת הפרשה. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. מה היה נוח? איש צדיק. איך הוא היה הולך? את האלוהים התהלך נוח. מה זה את האלוהים? מה שהקדוש ברוך הוא ביקש ועשה. אבא, אני איתך. איך אני איתך? אני נוח. הנה, תראו מה כתוב. אלה תולדות נוח. נוח! אלה תולדות נוח. היה מספיק. למה עוד פעם נוח? כי אומרים רבותינו, היה נוח לבני אדם ונוח לקדוש ברוך הוא. לכן כתוב, כפל פעמים, נוח. הוא היה נוח עם השם, נוח עם בני אדם. הוא לא הציק לאנשים. הוא צעק, זה היה נשמע להם פנאט, מפחיד. אין, הוא לא כמו אחרים, מדבר יפה, מרגיע. רבותיי, נוח ידע, יהיה מבול. מה אני להרגיע אותם? אני צריך להרגיע אותם מלעשות רע. אני רוצה להרגיע אותם מלחטוא. להרגיע אותם מלהשחית את הארץ. הם לא מתעוררים במבול. כולם טבעו בים. אנחנו עכשיו במבול. מי שלמד קצת בכתובים יודע, בהתחלה זה היה מבול של גשם, בסוף כתוב שזה יהיה מבול של אשן ואש וגופרית מן השמיים. תראו הגאון מווילנה כותב. המלחמה האחרונה, גוג ומגוג, ביאת משיח, משיח צדקנו יגיע, שזה יהיה דור שיבוא בו מבול של מה? איך הוא ידע את זה? לא היה אז קטיושות, לא היה סקאדים, לא היה פצמרים, לא היה אטום בומב. אבל רבותינו צדיקים ידעו. אמרו, המבול האחרון יהיה אש וגופרית מן השמיים. מי יישאר? ייפול מצדך אלף ורבבה ממיניך? אליך לא ייגש. למי לא ייגש? למי שיהיה נוח להשם ונוח לבני אדם. הקדוש ברוך הוא עושה איתנו עכשיו חסד. למה? סוף סוף נפתח הלב שלכם. סוף סוף התחלתם לעשות יותר צדקה, חסד, אהבה. אתם לא שואלים את החייל, שמאל, ימין, בחרת לפיד, בחרת בנט, בחרת ביבי? לא. הרגו אותך? אני ארוג את מי שהרגו אותך. לא משנה, אתה אח שלי. אומר השם, זה מה שאני רוצה. שלא משנה, זה אח שלך. תתעוררו. תתעוררו. כמה אנשים לקחו שבת על עצמם בישראל? גם פה. כמה נשים לקחו על עצמם צניעות? כמה גברים תפילים? תורא פתאום זמרים, פיימס. תורא, מפורסמים. הולכים לשיר לחיילים חינם. באים לבתי חולים לבקר את החולים. עד היום, מתי ראינו הולכים לבקר חולים?
אולי פעם באף פעם. פתאום אתה רואה כל זמר שני, שר בחינם, מבקר חולים, משמח אנשים. אומר השם, זה מה שרצתי ממנו מההתחלה עם הקול שלו. לא שיעשה ריקודים בעירוב. ריקדי ידך, אני לא... לא חיפשתי שיעשה לה סלסה בן פורת יוסף. לא, מה אני רציתי? שילך לחיילים ישיר להם. שילך לפצועים, ישמח אותם, יבקר אותם. בשביל זה הבאתי לו קול יפה. בשביל מה הבאתי לו קול יפה? שיעמיס לאוטו ובבגש כמה בישתבח שמה? שזה הבאתי לו קול יפה. למה הבאתי לו בריכה? שיעשה מסיבת בנות? זה, שזה בריכה הבאתי לו. עכשיו כולם את הבריכה שלהם מה אומרים? כל מי שרוצה חיילים לבוא לבריכה, להיות בבריכה, להצטנן, לזה. בשביל זה הבאתי בריכה, אומר השם. עכשיו הבנתם, לא הבנתם לפני. שוגעים אתם. משוגעים. והיית משוגע ממראה. אתם יהיו משוגעים. הלוואי שעכשיו נבין. הלוואי שאחרי השיעור הזה נבין. הלוואי, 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 הלוואי. אני אומר את זה גם לעצמי, כן? חס שלום, גם לעצמי אני אומר. אני לא שונה ממכם. אני ואתם זה אחד. גם לעצמי אני אומר. די לעשות רע אחד לשני. די לשפוט אחד לשני. די לדבר לשון הרע אחד על השני, די. אין יותר רע בעולם מלשון הרע. אין יותר רע מלשון הרע. יש לי בחור גר בחדרה. אומר לי, מה שאני עובר בלשון הרע שעושים לי, אני לא יודע אם יש עוד בן אדם חי שעובר את זה, עדיף היה למות שם. אולי היום רחמים עליי. עדיף היה להיות פצוע. אולי הם מרחמים עליי. לשון הרע אף אחד לא מרחם עליי. כמה אנשים עוברים לשון הרע? זה יותר גרוע מרצח. רוצח, רוצחים אותך, אתה מת. לשון הרע זה רוצחים אותך כל שנייה ואתה חי. וכמה אנשים היום, בעל הנעלה מדברים לשון הרע. מפרקים אנשים, לא יודעים את האמת. ורוב המקרים שמלכלכים על מישהו, האמת היא הפוכה. אומרים על אחד שתורם גנב. אומרים על אחד שבחיים לא בגד, נועף. כמה לשון הרע. אומר השם, בגלל זה בא מבול. בגלל כל החוסר ישרות. בגלל שאיבדנו לב. קחו את השיעור הזה לתשומת לבכם בעזרת השם. כולנו, גם אני. ברוקלין, רבי יעקב, את המקום הזה שלכם פה? השם ישמור אתכם. תודה רבה שפתחתם לנו את הדלתות. תודה רבה לכם. מגיע תודה רבה לרבי יעקב. אני רוצה להודות למשפחת אזרד, לסינגוגה הזה, למקום הקדוש של הבית כנסת הזה, ליוסי המתוק. אני רוצה להודות לג'וני שסידר את המקום הזה, לצדקת שיושבת כאן גבריאלה, שמגיע לה, מגיע לה. איך שרק דיברנו על שיעור בברוקלין, אמרה לי, רבי, יש לך מה שאתה רוצה. בוא, תשען אצלי גם בבית. באמת, אני רוצה להגיד לך, גבריאלה, ממני, מהלב שלי, תודה רבה, רבה, רבה. אני רוצה להודות לרבנית מזל הניאדו היקרה, שאנחנו מתארחים אצלה. מגיע לה, תודה רבה, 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 רבה. באמת, באמת, לב ענק, באמת, לב גדול, איזה אנשים מיוחדים יש פה. רומר, הבן של ליאור, ככה, החברים האהובים שלי שכבר שנים איתי, זבולון ואשיר שמלווים אותי, סרג'ו שעכשיו אני רואה אותו. עכשיו באת? אתה פה מזמן? לא. איפה, אני בלי משקפיים, זהו. אח שלך הזדקן, בן פה רדיו, זהו. ג'וני שגדלתי איתו, עוד אנשים שכיף לראות אותם. אם לא זיהיתי פה מישהו, מכילה ומכילה ממכם. איזה כיף שאתם איתי כאן, בן פורת יוסף. תודה רבה שהייתם בשיעור הזה. אני מקווה, נשים, התחזקנו קצת? איך היה השיעור? כן, התחזקנו קצת? השתבח שם עולם. קהל קדוש, אם שכחתי פה מישהו, מכילה, מכילה אלף פעם, אני מכילה. אני רוצה להגיד לכם לפני שנצא, שלושה דברים מאוד חשובים לפני שנצא מכאן. קודם כל,
כל השיעור הזה מוקדש להצלחת כל התורמים שהביאו אותי לארצות הברית, וספציפית לשיעור הזה, שיהיה להם ברכה והצלחה. סייעתא דשמיא גדולה. יעשו ויצליחו. אין יותר אהוב אצל השם. אין יותר אהוב אצל השם. מי שמקרב אנשים לתשובה, מי שמשנה מידותיהם, מחשבותיהם, ואת רגש ליבם של עם ישראל, לקדוש ברוך הוא ולעם ישראל. אין יותר יקר מזה. אין יותר אהוב מזה בשמיים. אין יותר אהוב מזה. זה העבודה הכי, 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 הכי קשה בעולם אצל השם. אומר רבי נחמן, זה כמו מטטה. לטטות לכלוך, בסוף על המטטה נשאר כל הלכלוך. אבל מה? המטטה הזה עשה את העבודה הכי טובה בעולם. הוא טיטה את הלכלוך. זה העבודה הכי אהובה אצל השם. שאתם דואגים להביא רבנים, דואגים להביא שיעורים, שינקו את הלכלוך מישראל. כי שיעור תורה, הוא מנקה את הלכלוך. הוא מתאר את התואר. הוא מגדיל את הטוב. הוא מוריד את הרע. כל שיעור בעולם הוא סור מרע ועשה טוב. הלוואי שאחרי השיעור הזה למדנו לעשות יותר טוב, ובטח לא לעשות רע. ואם עושים לנו רע, אל תעשו רע בחזרה. תאמינו לי. מי שעושה רע משלם על זה. מי שמחזיר רע, בסוף גם הוא משלם על זה. אל תחזירו רע. תאמינו לי. מי שעושה רע, בסוף משלם. מי שלא מחזיר רע, על מי מנוחות יושב. אם תחזיר גם אתה רע, גם אתה תשלם. אל תחזיר רע. כל השיעור הזה מוקדש כולו לעילוי נשמת מנחם בן רחל, ולנשמת אמנון סן יעקובו בן שרה שנרצח, אנג'לה אסתר בת פורים, פורים בת שמעון, אריאל בן אשר, רוזה בת יענגיל, ולעילוי נשמת סלין בת סימי, וג'קלין בת סימי, ויעקב בן מזל טוב, ואליזה בת נילי, ולרפואה של כל מי שצריך פה רפואה וחיים. ו? לעילוי נשמת תמרה בת חנה. תכף, בעזרת השם. ולכל הנרצחים, ולכל החיילים שלנו, שלא יחזרו הביתה לשלום, שתהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. ואני רוצה לברך מכאן ולאחל שכל חיילינו, שהיום חיים ונושמים, שיהיו חיים ונושמים עד ביד גואל משיח צדק, ויחזרו הביתה לשלום, שבעזרת השם נתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, ושבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישלח משיח במהרה, אמן ואמן. בזכות התשובה שלנו, המעשים הטובים, החסד, הנתינה, הלב הטוב, בזכות הקנייה של הלב שלנו, שניכנה להשם, נהיה טובים להשם ולבני אדם. קהל קדוש, שלושה דברים. תכף אנחנו נעשה פה מי שברך. שלושה דברים. קודם כל דבר ראשון, אחרי שאמרתי ככה תודה שזה היה בראש ובראשונה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, לברוקלין, לכל מקום בארצות הברית, בכל מקום שהוא נמצא בו, לכל מקום, לבית, שיעור פרטי, לסינגוגה, לבית כנסת, כל מי שרוצה להזמין, אני אתן לכם מספר טלפון, ואפשר במספר הזה להזמין שיעור תורה. בסדר, אפשר להזמין שיעור לכל מקום בעולם. המספר להזמנה זה, לכם, לארצות הברית, זה פלוס 972-50-90-89. שוב אני אחזור למספר להזמנה. מפה מארצות הברית פלוס 972-50-90-80-989. אז מי שרוצה לדעת מתי אני פה בארצות הברית שוב, יכול להיות שאני מגיע שוב לפה בקרוב מאוד. אני גם טס ללוס אנג'לס יום חמישי לסבב הרצאות שם. ויכול להיות שאני חוזר לפה, אם לא יהיה לי אפשרות לחזור לארץ, אני חוזר לפה לעוד סבב. אז מי שרוצה או להזמין שיעור, או לדעת מתי יש שיעור, פשוט ישלח את המספר שעשיתי לכם מקודם, ישלח את השם שלכם, ואת המדינה, הסטייט, עיר, לא משנה מה, ברוקלין, ניו יורק, מה שלא תכתבו, whatever, תכתבו שם, יוסיפו אתכם, שיהיה שיעור באזור שלכם, ישלחו לכם פלייר, שיהיה שיעור. ואז ככה, כמו שיש פה היום מלא, יהיה יותר מלא פי שתיים פעם הבאה. בסדר? אז זה דבר שני, המספר שהבאתי לעדכונים, פשוט לשמור את המספר בזיכרון ולשלוח הודעה, צרפו אותי את השם שלכם ועיר, מדינה. המספר הוא, כמו שאמרתי, מקודם זה פלוס 972-50-90-80-989. בסדר? רבי יעקב, קודם כל באמת תודה שקיבלתם אותנו, אתה איש מיוחד.
גבריאל, איך היה השיעור? כן? אני מקווה שאתם לא יודעים איזה יצרה על השיעור הזה. השיעור הזה נדחה ונדחה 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 אולי 7 פעמים. אתם לא מבינים מה היה לקראת השיעור הזה, אבל גבריאלה, הכל מלא והלב מלא. ואני מקווה שגם אחרי השיעור הזה הנפש שלנו מלאה ומשתוקקת להיות יותר טובים. איך היה השיעור? כן? תודה רבה לכם. הרבנית מזל, תודה רבה על הכל. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך רבן תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקום, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. זכות השיעור הזה, תגן על חיילינו ועל כל עמנו, בארץ ובגולה, ויהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתתמלא ברחמים על כל עמך ישראל, ותצילון מיד כל אויבינו ושונאינו ומבקשי רעתנו. אפר רצתם וקלקל מחשבותם, ולא תעשנה ידיהם תושייה, כמו שנאמר, הוצו עצה ותופר. דברו דבר ולא יקום, כי עמנואל, אדוני אפיר רצת גויים, הניע מחשבות עמים, חרבם תבוא בליבם, וקשתותם תשברנה. ותבטל מעלינו ומעל כל עמך ישראל בכל מקום שהם, כל גזרות קשות ורעות. Amen. וקרא הרוע גזר דיננו. Amen. ותגזור עלינו ועל כל עמך ישראל גזרות טובות. Amen. ישועות ונחמות. Amen. קום עזרתם לנו ופדנו למען חסדך. אנה אדוני שמור עלינו ועל כל חיילי צבא הגנה לישראל. Amen. והצילנו מכל צרה וצוקה ויגון והנחה. Amen. ומכל פורענויות ותאונות דרכים. ושלח רפואה שלמה לכל חולי עמך ישראל. Amen. ושמע כל תחינתנו, כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה. Amen. ברוך שומע תפילה. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Amen. רבותיי, קהל קדוש, שכל השיעור הזה יהיה להצלחת רפואת כל חיילינו ושבוינו. Amen. שהקדוש ברוך הוא יתקיים בנו, שמצוות פדיון שבויים, נפדה אותם במהרה, נשיב אותם לביתם במהרה, לשלום, לשמחה, לשלווה, ולחיים טובים, מלאים בתורה, שמחה וששון ועיקר, אמן ואמן. Amen.